אני אומר משהו על הפרשה. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, ותער האישה ותלד בן, ותראה אותו כי טוב הוא, ותצפנהו שלושה ירחים. ולא יכלה עוד הספר. מפה למדתי כמה החוכמה שעשה פרעה. אמר אבא נתחכם עלו. רבותינו עליהם השלום אמרו שהוא התחכם לעם ישראל והתחכם גם למשה עם שישראל. מה הוא התחכם לעם ישראל? רוצה לאבד מהם את האמונה שלהם, את התקווה שלהם, כדי שישארו עבדים. גם רוצה למעט אותם, שלא יתחזקו, לא יתרבו. התחכם עלו. אז כשהתורה אומרת נתחכם עלו, זה לשון חוכמה, הוא עשה מה נעשה הוא. אנחנו חושבים שהוא עשה איזו חוכמה פשוטה, לא. אם התורה אומרת שפרעו אמר אבא נתחכמה, תורה קוראת לזה חוכמה, הוא השקיע פה חוכמה באמת נוראה. תארו לכם בתנאים דאז, לא היה בית חולים, לא היה קופת חולים, לא היה רישום, לא היה משרד הפנים, ודאי לא היו מחשבים, לא היה כוח, מה היה? כל אחד שעשה ילדה, קרא לה מילדת וילדה בביתה. והוא ידע כל בת ישראל, כל אישה מבנות ישראל, מתי צריכה ללדת, ומיד באים. אפילו בתנאים דה היום, שהכולם נרשמות ונמצאות בבית חולים, וזה כאן וזה כאן, ויש מחשבים שמוצאים, מחשבים, לא מחשבים. כמו כי מחשבים, מוצאים לך דברים, זוכר כל הנשכחות. כל מה שאתה שוכח, הוא יזכר לך. אפילו אחי לא יכולים לעשות מעקב כזה. הוא עשה, מאיפה למדנו מכאן? נולד לה בן. אמרו אבותינו, נולד בחודש החמישי. ותצפנו שלושה ירחים, כי הוא, את זה הוא לא יכול לדעת פרה. עושה חשבון תשעה חודשים. טוב, אז זה חסד שלושה חודשים. עברו שלושה חודשים ולא יכלה עוד הצפינו. לא יכלה, מה זה לא יכלה? לא, לא יכלה קצת. לא יכלה בכלל. עד כדי כך ששמה אותו בתיבת גמי וזרקה אותו באור. אם היה אפשרות אפילו בדוחה קובצה, הייתה בן כזה, ותראה אותו כי טוב, שכל הבית העיר באור השכינה, הייתה תשליך אותו, תשליך אותו. לאור, לא יכלה, תורמת לא יכלה, זאת אומרת, אין, אין. למה? ברור, הוא יבוא, אנשיו יבאים, נגמר שעה חודשים, הם כבר נמצאים. איזה חוכמה הוא עשה. ומה כל זה? אין חוכמה ואין עצה, ואין תבונה לנגד השם. השם אומר, הוא אמר ויהי, ציווה ויעמוד. רבות מחשבות אליו, איש, צד השם יתקום. לא יעזור לו. פרעו התחכם, עשה את החוכמות הכי גדולות בעולם, אין להם דוגמה. ועלה חרס בידו. גם עם העם, גם עם משה. בסוף משה, מי הציל אותו בתיה? ביתו. ויודעת שהוא אמרה, מן העברים הוא זה, מילדי העברים, בצילה. ולא רק זה, אלא הביאה, נתנה לה שפחות להעניק, הוא לא רוצה, מרים שיבטאת הצו, אחותו מרחוק לדעה, מה יעשה לו, באה בריצה, אמרה, אני אלך לקרוא לך אחת העבריות, אמרה, כן, בפירוש, אחת העבריות. באה, הביאה את אמא שלו, ואומרת לה, הלכי את הילד הזה, והניחי הוא לי, אני שם. השתבח שמו והתעלה כיסא הדרו. הניקהו לי, מה לא הייתה מוכנה יוכבד לתת שיחזירו לה את בנה להעניק אותו.
אחרי שנלקח ממנה בכזה צער, שמה אותו בתיבת גמי. מה היא לא תיתן? אבל היות ופרעו חשב להתחכם, אז ביתו מצילה את הילד, והוא משלם לאמא שלו. מאיפה מרים, בתיה משלמת? בתיה משלמת מהקופה של פרעו, היא בת מלך. אז פרעו משלם לאמא שלו שתעניק אותו, כי הוא אמר נתחכם עלו. אז הוא משלם לאמא שלו כל שבוע, אז היו משלמים כל שבוע. היום משלמים בחודש, הפעם היו משלמים כל שבוע. אולי אצלם אולי כל יום, ביום הוא תיתן שכר, מי יודע. פרעו משלם. וכשגמרה ימי ההנחה, החזירה לבתיה, אז איפה הוא גדל? על ברכיו של פרעו. ועל ברכיים תשעו שעו. משתעשע, מלכות. עד שלוקח הכתר מראש פרעו, מי יכול להתקרב לפרעו? פרעו, לי אורי ואני עשיתיני. אמר עצמו אלוה, מי יכול? הילד הזה מרוב שביתו אהבה אותו, הוא לא יכול לעמוד. כל מה שרוצה ואומר הרב בן עזרא פירושו הקצר, שמת השם היית הזאת, שיגדל אותו כדי שילמד תכסיסי מלוכה. כי אם יגדל במקום של העבדים, לא יוכל לה. והיא בשורון מלך, איך היא מלך? איך ידע למלוך? איך ידע להנהיג? איך ידע מדיניות? פרעו מוזכר לו למשרת, ללמד אותו. סוחרים מלמד, פרעו מוזכר אותו, מלמד אותו. מאכיל אותו, משלם לאמו, מלביש אותו, מפנק אותו, משתעשע בו, והוא מלמד אותו עד שנהיה גדל ויגדל ויצא לראות. השתבח שמו. מי יכול להתחכם נגד השם? היא ראתה והנה נער בוכה, והשם שם לה כזאת חמלה בליבה שלא אחראה איתה. ותשלח, ותלב את פרעו לחוץ, היחור נערות העימה, תלב את הטבעה בתוך הסוף, ותשלח את המתה, פירושים ידועים, ותקחהו, ותקחיה, ותפתח ותראהו את הילד, והנה נער בוכה. שאלתי, מה זה ותראהו את הילד? היה צריך לומר, ותראה את הילד. הוא הזה מיותר לחלוטין, אין לו פירוש. ותראה את הילד, זה עברית. מה זה ותראהו? אמרתי בסיעת הישמעיה בזמנו, ותראהו את הילד, ראתה שהשכינה עמו. הוא זה הבב. פה זה בלי א', הבב. ותראה הוא הבב. זה קודשה בלכור שכנתה. איש יותקה ואיש מיופקה. ותראהו, ראתה את הבב, את הילד, עם הילד. פה העת זה עם. ראתה את השכינה, לא יכלה לעז. ומה זה והנה נער בוכה? יש פירוש של בעל הטורים מהראשונים. הוא אמר, זה היה אהרון בוכה. נער, אהרון היותר גדול. הוא היה בוכה. למה היה בוכה? על אחיו. אז לא רק מרים לצוא, גם אהרון. ועושה גמטריה, נער בוכה, אהרון, זה אהרון הכהן. אני פירשתי, ותראה, הוא ראת השכינה. והנה נער, לפי רבנו הרים, מי נקרא נער? איש מלאך, שר הפנים שלמעלה, ממתת, עם השם של הורש ואבנון, עולה גמטריה נער. והוא תמיד נמצא איפה שהשכינה נמצאת. כשהשכינה בגלותה, והנה נער בוכה. הנער שהוא המלאך הזה בוכה. את זה לא יכלה לעמוד. ותחמול עליו. חמלה עליו, לא יכלה. שכינה ונער, המלאך בוכה. ותומר, מילדי העברים זה, למי יכול להיות ששכינה תהיה איתו בתוך עמו אנוכי בצרה? רק מילדי העברים.
ותומר אחותו, פרעו הילך על ידי אחישה מנקת, ותומר לה, ופרעו הולכי, ותה לך על מה ותקרא את עם הילד. ותומר לה, בת פרעו, הלכי את הילד הזה, והניקי הוא לי. היה צריך להגיד, והניקי לי. אז זה והניקי הוא. אמרתי, זערי עליו, ישהו איתו, והוא עוד פעם הבב. זה השכינה, אז אם את מניקה אותו תהיה, אל תחשיבי זה ילד פשוט. היא אומרת לי, יוכבד, אך שמלמדת אותה. אל תחשיבי זה פשוט. הוא נמצא איתו, הניקי הוא, הניקי הוא. זערי בכבודו. ואני אתן שכרך. ותיקח האישה את הילד ותניקהו. עוד פעם הוא. היא ניקה, ידעה מה שיש. ויחדל הילד ותביאהו. עוד פעם, תראו כמה הוא יש פה, זה בלי סוף. תביאהו, הביאה אותו עם השכינה שלו. ביהילה לבן ותקרא שם משה. ותומר מן המים משיתיהו. עוד פעם הוא. משיתיהו, משיתיהו. אותו עם ההוא שלו עם השכינה. ראיתי שכך הרבה הוא, חזרתי לאחור. ואז ראיתי שבעצם... עכשיו אני רואה עוד נקודה. כל הבינו הילוד, היורת השליחו, כנראה הרשע הזה כבר ראה, רצה למעט מהם את השכינה, הזה לא שמתי לב אז. וילך איש עם בית לוי, ותיקח בית לוי, ותאר האישה לפני ה... ותראה אותו כי טוב הוא. כבר כשנולד, ראו שהשכינה איתו. ותראה אותו בבריאה, בבראשית כתוב, וירא אלוקים כי טוב. והיה אלוקים כתוב, לא כתוב כי טוב הוא, פה ותראה אותו כי טוב הוא, כי השכינה איתו, זה ההוא. ותצפנהו, מילה מאוד נדירה, ותצפנהו, שלושה ירחם, תצפנהו, צפנה את השכינה שהייתה איתו. תצפנהו שלושה, ולא יכלה עוד, הצפינו, מילה כזאת אין בכל התנך, הצפינו. ולא יכלה לצפון אותו, ככה אומרים. הצפינו, ה' בהתחלה ובסוף. זהו. כדי לרמוז עוד פעם הוא. לא יכלה עוד הצפינו. ותיקח לו תיבת גומי, ותחמרה בחימה וזפת. שים בסוף, עשו את זה. אז הכל הוא, תראו כמה פעמים לרמוז, שהשכינה הייתה עמו, מיום שנולד, וזה מה שהוביל אותו, היא לא יכלה, לא יכלה לעמוד, גם פרעה לא יכלה לעמוד. כל מה שהכין ועשה בסוף הוא משלם, הוא מגדל, הוא מחנך, הוא מלמד, הוא משרת. נחרב ביתו, כמו שאומרים, נגמר לו כל הסיפור, צריך עכשיו כל מה שעשה, הלך. ומי הציל את משה, מה אמרנו? בת יא, תשימו לבת, יודקי. באה בת יודקי להציל את ופקי. אז הוא שלם השם. הרי הוא שזה ופקי, כתם התבוננתי בעצם מי יציל אותו בת יא. זה בת יודקי. באה יודקי להציל שזה הדרגה הבא ואימא אלאין, להרים לדלות ארוממך אדוני כי דיליתני. ולא שמחת יובי לי דיליתני כי דלו דלה לנו האיש. הוא רומם אותו, באה יודקה, שזה בדמות של בת יא, והיא הרימה את הוופקה להוציא אותו מן הגלות ומתוך האור, ממים עמוקים, מהרפש והטית, באה להציל. אין לנו מה להתייאש, רבותיי. אין לנו מה לפחד. אין לנו מה לחשוב. האמריקאים לוחצים ואלה לוחצים ואלה, רק נעבוד את השם, רק נעבוד את השם יתברך. הכל הבל, הם יושבים ועושים חשבונות, אם ניתן לעניים לאכול אז לא יהיה לנו תקציב, אם ניתן תקציב לישיבות המדינה תתפוצץ, תהרס, תטבע. גמרנו. אז מה צריך לעשות? צריך לחסל הישיבות ולהרוג העניים והאביונים, הם מסע כבד.
וגם בני ישיבות בהתחלה אומרים, זה בסוף גם אותם נהרוג, נגמור, נתפטר מהם. יהיה מדינה נקייה ויפה. כשהוא הביא שלג, ואומרים שיעלה להם מיליארד דולר, כל התקציב של העניים, לא, זה מיליארד מה שאומרים, עוד לא, עוד מעט תשמעו שזה כמה מיליארדים. וזה עוד בחסד, שלג זה, כשלג ילבינו, זה בחסד. כשהוא אמר לי אחד, יש הפסד, אמרתי לו, ההפסד הזה יכול לבוא על ידי טילים, רחמן היצא. ההפסד הזה יכול לבוא על ידי אש ותמרות עשן. השם הביא את ההפסד, אבל הביא אותו בחסד. בלבן, ויפה, כולם נהנים ורואים. אבל עם כל זאת, כל מה שתכננו, בא קצת שלג ככה. שלג קצמר, ומראה להם שהכל הבל. מה אתם תכננים? מה אתם שונאים? מה אתם מזלזלים בעניים? יזהרו מבני עניים, מהם תצא תורה עולה, בגלל זה הם שונאים את העניים. שונאים את בני הישיבות כי לומדים תורה. שונאים את העניים כי כתוב מהם תצא תורה. אז אולי בשביל זה מסכן. אני אומר להם, לא כולם מזה. כתוב, יזל מדליו מים, וזרעו מים רבים. אומר רבי נשחי, יזל מדליו, מהדלים והעניים, משם יוצא מים. אין מים, אלא תורה. התורה מאיפה יוצאת? מהדלים. הם מזלזלים, הקשוחו לא מזלזל. הם מזלזלים בעניים, מזלזלים בבני התורה. קשוחו ישתבח שמו, משפיל אף מרומם. מקימים מעפר דל, מאשפות ירים אביון. הם צריכים להקים, או הם יכולים להשפיל. הם רוצים או לא רוצים, בסדר, אבל הם לא יכולים. את מי שהשם רוצה, הוא מרומם. את מי שהשם רוצה להשפיל, הוא משפיל. חבל על כל הדברים האלה. כמה פעמים דיברתי עם, גם עם ראשי הממשלה הקודמות, גם ראש הממשלה דהיום, אמרתי, התחננתי לו כמה פעמים, כשהיה שר האוצר, אמרתי, לפחות תיזהרו שלא יחסר לחם מפענים. אני מכיר את המשפחות, זה לא רק אברכים, גם אנשים עובדים, עמלים ויגיעים ואין להם לחם. זה אלבון נורא מסכנים. ואין מי שידאג להם, תצאו לערי השדה, תראו כמה אנשים. לא יודעים מה לעשות. לא יכולים לשלם חשמל, לא יכולים לשלם מים, לא יכולים על הדירה, וכשמתאספים הרבה חובות, מוציאים אותם מהבית. אז איפה הלכו? אז שמשמור, יש כבר מקרים שאנשים הלכו לשרוף עצמם, כמה וכמה. שמרחם, איפה נגיע? צריכים להתפלל על הדברים האלה, צריכים להתחזק בתורה, רואים פה שכל החשבונות, הכל הבל, השם מוליך את עולמו, השם מנהג את עולמו. מה לנו ולחשבונות האלה? ממתי המשה עשה חשבונות כאלה? המשה עושה חסד, לא עושה חשבון. חשבון השם עושים. יש חשבון שאנחנו עושים. על כן יאמרו המושלים, בו חשבון, חשבון שכר עבירה כנגד הפסדה, והפסד מצווה כנגד שכרה, זה חשבון. אבל חשבון, מה יהיה ומה יצא תשאיר על הקדוש ברוך הוא? השלך על השם מהבך, אומר דוד המלך. דוד היה מלך. היה דואג לצבא, ודואג לחיילים, ודואג לאנשים, ודואג לבאים את שומרים, ואחר זה צריכים פרנסה, צריכים דואג להם פרנסה. זה דברים ברורים. ומה הוא אמר? השלך על השם מהבך. מה זה השלך? לא רק סתם תפתח. כמו אומרת, כמו שאתה לוקח חבילה של בגדים וזורק אותה, אתה לא דואג, אין מה להישבר. חבילה של סדינים, ואתה רוצה לראות אותה מעשר קומות. תתחיל עכשיו להרים, אתה יוצא למרפסת, רואה ויפין כובחו וירקין איש, ושולח אותה, והיא מגיעה לו קורא, מחבר ככה, אם בא איש בא איזה אבק, יוצא אבק, ונשארים כולם מקופלים ושלמים. אשליך על השם מאבך, והוא יחלקל לך, פתאום באים עושים לנו חשבונות, קשו וחוי, יפקח את עיניהם ואת עינינו ויחזיר אותנו בתשובה וירבה אהבה בין כל עם ישראל ואחווה וידידות ותורה וקדושה ונעבוד את השם שכם אחד כאיש אחד בלב אחד וכן יהיה רצון ונאמר אמן.
שירים. רבה מברך. ועל מי על מי יתברך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא נפשות רבות חי העולמים והחוכמה מאין תימצא ואיזה מקום בינה של האדם מצא חוכמה ואדם מביא כתיבונם הרב טובך אשר צפנת לרעך פעלת לחוסים בך נגד בני אדם הרביון מדשן ביתך ונחל עדניך תשכים תושים משמן טובים ובתים ולדו מנוחה נכונה בישיבה עליונה תחת כנפי השכינה במעלות קדושים ותורים כזו רק ימיר עם הזה מחלוס הסמים חפרת השמים המרחם הכובל יותר ולחוס ויחמול וירחם על נפש רוח ונשמה של מרן ראשון לציון גאון דורנו רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה רוח אדוני תנחינו בגן עדן וגם נפש רוח ונשמה של מור בירה דמרן רבי יעקב בן מרגלית רוח השם תנחנו בגן עדן גם נבשו חשמה של רבי ישי בן אבישי בן שושנה גם נפש רוח ונשמה של איש חי ורב פעלים חכם השלם והצדיק רבי בנימין זאב בן אהובה רוח אדוני תנחם בגן עדן המלך ברחמה ורחם עליהם גם גם נפש רוח השמה של החכם החסיד בסלמן מוצפי עליו השלום שהלילה פחד גם נפש רוח השמה של כל שוז הצדיקים והחסידים רוח השם תנחם גן עדן זכותם תעמוד לכם ולנו לכל ישראל ונאמר אמן מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה גדולים וקטנים, הם ולשיהם ובניהם, תמידיהם וכל אשר להם. מלכה דעלמא יברך יתכון, זכי יתכון, שמעאל בכל צרותכון, תפרקון ותשתזבון מכל צרה ועקדה, וימם רד אדוני בסעתכם, ויגן בעדכם, פרוס סוכת שלומו עליכם, תעבניכם ובינינו אהבה ואהבה ושלום ורעות, סלק סנת חינם מביניכם, יאמר די לצרותיכם, ויאר אפלתכם, וירפא לכל תחלואיכם. אדוני לעבודכם יוסיף עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, ובא לציון גואל וכן יהיה רצון, ונאמר אמן. תבורכו פעמים ערבית מי שלא יתפלל. הרב יתפלל?